אמא של רותי הביאה מתנה. שמחה וססון לכל ילד בלון. לרותי בלון. אבא, תעשו כבר את הקול שלך. אז הנה, רבין, תן אוקיי, תכירו את אבא, תכירו. שמחה וססון לכל ילד בלון. לא, אבא, צריך דמויות, לא דמויות. יצחק שמיר. לסיגלית בלון סגול, לדון רון בלון צהוב. לא, אבא, הקול שלך, לא. הנה, אז רגע, אהוד ברק עושה את מעשה מחשב. לאורי בלון ירוק, ללאלון בלון אדום. לא, אבא, הכל שלך, נורמלי. אז אחד אני אוהב, אחד, טומי לפיד. אמא של רותי הביאה מתנה. לא, אבא, זה הכל שלך. אז, מה, שמעון פרס. אמא של רותי הביאה מתנה. לא, אבא. אני מוזר, מה, ראש ממשלה רוצה לקרוא ספר, מה? איזה ראש ממשלה, אבא? אתה ממילא גם בבית לא מחליט. אוקיי.